שלום, שלום, שלום לך נאוה, שלום לכולכם. אני איילה חן עטיה, בת, רעיה, אימא, סבתא. בעיסוקי אני מכוונת להגשמת הפוטנציאל האישי בשיטה מהבנה להוויה שפיתחתי עם השנים והניסיון, שמכילה מודעות ותודעה ביחד. מבחינתי, אם זה באופן פרטני או בהנחיית קבוצות, זה נעשה כמו שאני מגדירה תמיד, בחוכמת הפשטות, בתבונת הפתיחות, בחיבור לידיעה הפנימית, והכי חשוב, בשמחה ובכלילות, ומשם השמיים הם הגבול למימוש הפוטנציאל האישי של כל אחד ואחד מאיתנו, של כולנו. ברעיון הקודם שלי עם רשל גוטמן, אני דיברתי על הגשמת הייעוד האישי בהיבט של הגשמה שהיא למעשה גאולה אישית, זה החיבור שלנו, ואני יכולה לומר שהמהות שלה היא בעצם הגשמה אישית בפן הרגשי, הפסיכולוגי, וחשבתי להרחיב את הגאולה הזאת בפן הפיזי, הגופני, שהוא גם קשור לגוף ונפש, ופה חשבתי עלייך נאוה, כמלווה נשים שסובלות מכאבים כרוניים ועוסקת גם בתחום האימון וההכוונה והייעוץ, ואני אציג אותך ואחר כך הבמה היא שלך. אז תודה. נאוה אגם זיו, מאמנת ומטפלת הוליסטית של גוף ונפש ומדריכה לבריאות טבעית. ברוכה הבאה נאוה, תציגי את עצמך. תודה רבה איילה, שאת מארחת אותי. אני נאוה אגם זיו, אני מאמנת ומטפלת הוליסטית גוף ונפש. אני מלווה נשים שסובלות מכאבים כרוניים, ועוזרת להם להפחית את הכאבים ולהשיג איכות חיים טובה יותר, כמו שאני השגתי. הכאבים בעצם מגבילים אותנו בפעולות היומיומיות שלנו, בפעולות הפשוטות, ובעצם שולטים בחיינו. ואני למעשה מטפלת במקור של הכאב, ולא ממש בכאב, אני מטפלת בו מהשורש. והיום אני רוצה לדבר על היבט אחר של הכאב. הכאבים בעצם מדברים אלינו. האם אנחנו אז מקשיבים? מה באמת? את מדברת על כאבים פיזיים, מה ההיבט האחר של הכאב? אוקיי, אז אני אעשה קודם קצת הקדמה קצרה, בסדר? אמ, בסדר גמור? אנחנו בעצם נשמה שירדה לפה בגוף פיזי, כדי לעשות איזשהו תיקון שהיא החליטה. וכל מה שקורה לנו בחיים האלו, בא לשרת את הנשמה שלנו בתיקון שלה. והיא מזמנת לנו, כל מיני מצבים בחיים שעוזרים לנו להבין מה אנחנו צריכים לעשות, איך להתקדם בחיים, והנשמה לא מדברת אלינו בשפה שלה, כי אנחנו לא נבין, לא נשמע ולא נבין. אז היא מדברת, מאחר אנחנו פיזיים, בגוף פיזי, אז היא מדברת אלינו באמצעות הכאב. עכשיו, הכאב, אי אפשר להתעלם ממנו. כואב לי, אני מרגישה, וזה מציק לי וזה מפריע לי, ואני יכולה להתייחס אליו. אז, ולכן, למעשה זו השפה של הנשמה. הכאב בעצם הוא לא מה שאנחנו חושבים, אלא הוא השפה של הנשמה שלנו לדבר איתנו, לומר לנו דברים. היא כל הזמן מתקשרת איתנו, דרך אגב. למשל, יש לנו אינטואיציות, יש לנו כל מיני רגשות, פתאום בא לי, פתאום זה השפה, ככה הנשמה מדברת איתי. אנחנו חושבים שזה בא לי, אבל הנשמה אומרת את זה, אוקיי? אז וכשאנחנו אני מבינה, כן? אני כשאנחנו מבינה מבינים, שהכאב, שנייה רגע, כשאנחנו מבינים שהכאב זה בעצם שפה, אז היחס שלנו לכאב בכלל משתנה. ו... אז אם הכאב של הנשמה זה שפה, אם הכאב הוא שפה של הנשמה, ולא כולנו מכירים את השפה הזאת, איך בעצם ניגשים אליה? נכון. זו שפה כמו כל שפה. מה שקורה, כן. המקום של הכאב בעצם מרמז לנו על מה שהנשמה רוצה להגיד לנו, אוקיי? מה היא באה להגיד לנו? זה המקום של הכאב. אמ, אני רוצה להגיד לכם אני באתי מתחום הכאב, ואני סבלתי מאוד במשך שנים, וכל פעם הייתי אומרת, לא הייתי בכלל במודעות, והייתי אומרת, מה עשיתי רע? למה אני צריכה לסבול ככה? למה אני סובלת בכלל? מה רוצה ממני הגוף הזה? הייתי מתעצבנת על הגוף שלי, על הכאבים, על הכל. ברגע שהתחלתי, למדתי והבנתי, הכל השתנה לי, פתאום הבנתי, אז הרבה יותר קל קודם כל.
בגלל זה היום אני עושה המון הרצאות כדי להביא את זה למודעות של האנשים, שיבינו בכלל מה זה הכאב, כי הולכים, לוקחים תרופות, עושים כל מיני טיפולים, ומוסיף כל כך הרבה כספים, על מה? רק להרגיע את הכאב. לא קורה כלום, כי הכאב הוא סימפטום, הוא שפה, הוא לא הבעיה. וכשמבינים מה הבעיה, הכל משתנה. אז קודם כל צריך להשקיע במה שצריך ולא סתם בכאבים, אוקיי? אז זה גם כשאני עכשיו מבינה את זה, אני לא כועסת על הגוף שלי, אני לא כועסת על הכאב, להפך, אני אומרת, רגע, מה אתה רוצה להגיד לי? נשמה, מה את רוצה להגיד לי? אני מתחילה לשאול. עכשיו, מי שבמודעות יקבל תשובה. זה יכול להיות בחלום, זה יכול להיות פתאום, הערה. פתאום אני רואה איזה מילה בפרסומות, ואני אומרת, הנה התשובה. או אני קוראת ספר, או רואה איזה מודעה, לא משנה, זה מגיע. אבל אם אני לא במודעות, אז באים אליי, כי לא מבינים, נכון. אוקיי? בשביל זה אני כאן. עכשיו, מאחר ואני כל כך סבלתי, ואני פתרתי את הבעיות בעצמי, אני הלכתי ללמוד, החלטתי שהרופאים אמרו לי כל הזמן, תתרגלי, אין מה לעשות, זה מה יש. אמרתי, טוב, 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 עד שנשבר לי, ואמרתי, זהו, לא מוכנה לחיות ככה יותר. אני לא חושבת שבאתי לעולם הזה לסבול. והלכתי והתחלתי ללמוד ולחפש מה לעשות, איך לרפא את עצמי. והצלחתי, ברוך השם, אה, אסתמה כבר אין לי, סבלתי מאסתמה כ30 ומשהו שנים, אין. כאבים, שני בלטי דיסק מתאונה, יש לי פיברומיאלגיה, קרע בכתף ימין למעלה מסנטימטר, וברוך השם פתרתי מהעומק, מהשורש, והיום יש לי איכות חיים נהדרת, והיום אני רואה את זה כייעוד שלי להביא את מה שאני יודעת ולעזור לנשים נוספות. מצוין. וכדי שיהיה קל להבין את הכאב, אז אני אומרת לאנשים, בואו תדמו שהכאב הוא כמו השעון המעורר, הנודניק של שעון המעורר. שאם אני רוצה למשל לקום מחר בבוקר ב7, אני מכוונת את השעון, נכון? אני מתכנתת אותו שהוא יעיר אותי ב7. ב7 הוא מתחיל גלינג גלינג, מה אני עושה? נותנת לו מכה, משתיקה אותו וחוזרת לישון. הוא לא מרפא, אחרי 5 דקות, גלינג גלינג, עוד פעם, עד שאני לא אקום ואני אסגור אותו, הוא לא יפסיק. כי זה התפקיד שלו, ככה תכנתתי אותו. להעיר אותי, שאני אקום. אותו דבר הכאב. הכאב והגלינג גלינג, נאווה, יש לך פה בעיה. אם זה בכתף, יש פה בעיה. את צריכה לפתור אותה. אז, אז באמת, ואם נאוה, אני... תני לנו דוגמאות. תני לנו כן, דוגמאות אני למקור של אתן. כאבים בגוף. רגליים, ידיים, גב, לא משנה מה. אני למה? אתן. מה הכאב הזה בא לומר לנו? האם אני זה אתן. כוללני לכולם, או שזה ספציפי לכל אחד? איך אוקיי. זה הולך? אז בואי נראה. כאבי גב תחתון למשל. המון אנשים סובלים מכאבי גב תחתון, נכון? כמעט כל בן אדם. כן. והגב בעצם, הגב עצמו, כל הגב, מייצג את תמיכת החיים בנו. ובגב יש 3 מקומות עיקריים, שזה הגב העליון, הגב האמצעי והגב התחתון. לכל אחד יש מהות אחרת, תפקיד אחר. עכשיו, הגב העליון, אם כואב לי הגב העליון, איך אני אבין מה הוא רוצה להגיד לי הכאב הזה? אז בואו נראה איפה הגב העליון ממוקם. ליד הלב, נכון? בחלק של הלב, של הריאות. אז אם זה ליד הלב, הלב, צ'קרת הלב זה מקור אהבה. אז כאבים בגב העליון קשורים להיעדר תמיכה רגשית, לתחושה של היעדר אהבה, אני מרגישה שאין לי אהבה, אני לא מקבלת אהבה, או שאני מונעת אהבה, אני לא יכולה לתת אהבה, אוקיי? גב אמצעי, איפה הוא נמצא? באזור של צ'קרת מקלעת השמש. צ'קרת מקלעת השמש, בה מרוכזים כל הרגשות של האשמה, של התסכול, הכעסים, כל העניינים מהעבר. אז אם יש לי כאב בגב האמצעי, אז מה זה קשור? לאשמה. אני מרגישה אשמה או אני מרגישה כעס על משהו, או שאני תקועה בעניינים מהעבר, לא מרפה, סוחבת אותי איתם כל החיים, לא מטפלת בהם וממשיכים איתי. כאבים בגב האמצעי, בגב התחתון, איפה נמצאים? באזור הצ'קרת הבסיס, הצ'קרה הראשונה. צ'קרת הבסיס היא אחראית להישרדות שלנו, לביטחון שלנו בחיים, ליציבות שלנו בחיים, ולכן כאבי גב תחתון קשורים
לכסף. זה נראה שמה מצחיק. וואלה, אבל כסף, אנחנו לא יכולים לשרוד בעולם הזה, בעולם הפיזי, בלי כסף, נכון? נכון? לא גומרים את החודש, לא זה, כל היום אנחנו בסביב הכסף. אין לי, יש לי, חסר לי, אני רוצה להשיג הרבה כסף. כל הזמן אנחנו מתעסקים בזה. אז כאבי גב תחתון קשורים לפחד מכסף, יש כמה סיבות, או פחד מכסף, או חוסר תמיכה כלכלית, אני מרגישה שאין לי תמיכה כלכלית, או שיש לי אמונות שליליות לגבי כסף. קשה להשיג כסף, כסף מלוכלך, כל מיני דברים כאלו. צריך לעבוד קשה בשביל כסף, וזה מנהל אותנו כל החיים. אם אני מאמינה שקשה לי לעבוד, קשה להרוויח כסף, אז זה מנהל אותי, אני אעבוד 3 משרות, 4 משרות, תמיד אני אהיה במינוס. אף פעם לא יהיה לי מספיק, כי קשה להשיג כסף. ואני אעבוד, אני אעבוד, אני אעבוד, תמיד יהיה חסר לי. תמיד יהיה קשה, כסף קשה, אי אפשר להשיג, הכל יהיה ככה. אבל זה אז גם תלוי באמונה שלנו, לא? אם אני מאמינה נכון, זה שכסף אחת אפשר להשיג האמונות, בקלות. בדיוק. זה האמונות השליליות שלנו לגבי הכסף, ברור. זה מה אוקיי. שאמרתי, עכשיו, אמונות שליליות לגבי הכסף. עכשיו, אז אבל צריך לדייק. אם באה לי לקוחה, שהיא יש לה כאבי גב תחתון, והסיבה שלה שאין לה למשל תמיכה כלכלית, ואני אלך לטפל בה באמונות השליליות שלה, זה גם יכול להיות, אבל זה לא לגמרי, אבל למשל פחד מכסף, אין לה פחד מכסף, יש לה הרגשה של חוסר תמיכה כלכלית. אם אני אלך עכשיו לטפל בה בפחד מהכסף, לא עשיתי כלום, כי זה לא הבעיה שלה. אז אני חייבת לדייק ולמצוא את הבעיה האמיתית שלה. אם זה פחד מכסף, אם זה אוקיי. היעדר תמיכה כלכלית, וזה אני עושה, אני מחזירה אותה לילדות, זה הכל אצלנו מהילדות המאוד מאוד מוקדמת. אני מחזירה אותה לשם, אז מה ושם שאת, אנחנו מוצאות את הסיבה האמיתית. מה שאת כן, אומרת, נאוה, זה ש... יש את ההגדרה הכוללת של הכאבים של הגב, עליון, תחתון ומרכזי, וכל אחד ואחד זה ספציפית איפה זה נוגע אצלו בחיים האישיים שלו, בהיסטוריה הגלגולית שלו וכולי. אבל נכון, יש גם את החלק הזה של הימין ושמאל, לפעמים אני רואה אנשים נכון, תופסים אח מצד ימין או מצד נכון. שמאל, אז יש לזה יש משמעות? לזה, בטח. יש יש לזה לזה גם, זה משמעות? גם אז דיוק, זה עוד תסבירי. דיוק. תראו, צד ימין של הגוף, אנחנו לוקחים את יד ימין היא היד שמוציאה, שנותנת, נכון? אז כל הצד כן, הימיני שלנו זה מאיתנו החוצה. והצד השמאלי זו היד שמקבלת, מבחוץ פנימה. אז אם יש לי כאב בצד שמאל, אני אתן דוגמה, בסדר? למשל, אם יש לי כן. כאב בגב העליון בצד ימין, אוקיי? מה אמרנו כאב אולי תתני ברגליים, לא תתני משנה, דוגמה ניתן נניח גם רגליים, רגל ימין, רגל שמאל. אוקיי. אז רגל ימין למשל, אם נגיד יש לי בואי נראה, ברכיים. ברכיים, אני רציתי להסביר, קודם כל אני רוצה, קודם אני אסביר על הגב ואחר כך, כי אני רוצה להסביר על אוקיי, הברכיים, על הרגליים בכלל, בסדר? אז יש לנו ככה, על הגב העליון. אמרנו שהגב העליון חסר לי תמיכה רגשית, נכון? כן, חסר לי אהבה. נכון. אז אם זה יד ימין שאני נותנת, אז קשה לי לתת תמיכה רגשית למישהו אחר, קשה לי לתת אהבה, אוקיי? ואם זה צד יפה. שמאל, אם זה צד שמאל, אני לא מקבלת, לא תמיכה, לא אהבה, בסדר? וואו, זה משמעותי ימין ושמאל. כן, כן, זה עוד דיוק, זה מאוד חשוב לדעת את זה. יפה. עכשיו, בואו נדבר על הרגליים על באמת, הרג... בסדר? מהמם. התפקיד של הרגליים, לשאת אותנו קדימה בחיים, נכון? אז בואו נראה, כן, יש לנו כאבים, נדבר על שלוש סוגים של כאבים. כאבי בירכיים. אם יש לי כאב בירכיים, זה נובע מטראומות, שאני נאחזת בטראומות ילדות ישנות, ישנות, ממש מהילדות המאוד מוקדמת, וזה מונע ממני, כאילו זה תוקע אותי, הטראומות כאילו מחזיקות אותי בירכיים ולא נותנת לי ללכת קדימה. הן תוקעות אותי בחיים, אוקיי? אם זה ברכיים, לברכיים יש כמה סיבות, אפילו כמעט 5.
קודם כל, ברכיים מייצגות אגו וגאווה עיקשים, וואו. עקשנות, כן, חוסר יכולת להתכופף, פחד, חוסר גמישות, או סירוב להיכנע או לשחרר שליטה. אז פה גם צריך לדייק. יש כאן איזה 5 סיבות. חייבים לדייק למה כאבי הברכיים, אוקיי? זה מאוד חשוב. וכאבי, וכאבי זה ירכיים ברכיים וקרסוליים ורגליים כף רגל, אוקיי? כף רגל זה פחד מהעתיד, חוסר רצון להתקדם. עכשיו אם כואבת לי בכף רגל, בקרסול או כף רגל ימין, עכשיו יש לי דורבן ברגל ימין, מה זה אומר? שאני לא רוצה להתקדם, כי זה ממני החוצה. אני פוחד, יש לי פחד, אבל אני לא רוצה. אני רוצה להישאר במקום הבטוח שלי, המוכר. אני לא יודעת מה יש שם, זה מפחיד. אז אני לא רוצה להתקדם. עכשיו, אם זה ברגל שמאל, אז אני, את הרגל שמאל אמרנו זה מבחוץ אליי. פה אני לא רוצה להתקדם, כי אני יודעת שאני צריכה לקבל משהו, ואם אני אקבל אותו אני צריך לעשות שינוי. אבל אני לא רוצה לעשות שינוי, אני פוחדת משינויים, אוקיי? אבל יש פה פרדוקס, כי למשל, יש לך כאב כי את פוחדת להתקדם, אז הכאב הזה עוצר אותך גם ככה. אז איך אנחנו ניגשים לכאב הזה? נניח דורבן, דורבן עוצר את הבן אדם, לא לעמוד, לא להתקדם, לא נכון, כלום, נכון. ויש לו כבר את הפחד הזה להתקדם, אז אז אנחנו איפה צריכים זה להחזיר עובד? אותו לילדות, כן, ולהבין למה הוא פוחד, ממה הוא פוחד. אם הוא יתקדם, מה יקרה? הייתה לו טראומה, בטוח שזה איזושהי טראומה שקרתה לו. הוא רץ, היה נלהב וזה, ופתאום הוא קיבל איזה בומבה פעם אחת, והוא עכשיו נזהר, הוא מפחד. אוקיי? אז זה צריך ממש לחזור, אנחנו חוזרים בדמיון מודרך, ממש אחורה, ומוצאים באמת את הסיבה המדויקת, ומטפלים בה. אז אוקיי? אז זה את ממש צריך מדברת לדייק, על, זה את אנשים מדברת פוחדים, על פחד משינוי, איזה שינוי, מה... אנשים פוחדים משינויים. אנשים לא יודעים מה יקרה, לא יודעים מה יבוא במקום מה שהם מכירים. הם אוהבים את המוכר, את הידוע, והם פוחדים לעשות שינוי. אני שנים פחדתי, לא זזתי במקום שלי. היו לי מלא חלומות שזה היה כמו תקשורים, שאני לא הבנתי. שאומרים לי, לא יעזור לך שינוי, עשיתי שינויים קטנטנים, קטנטנים כל פעם, כי פחדתי. ואני הייתי צריכה לעשות, מה זה שינוי גדול? אני בכלל לא הייתי ברוחניות, והייתי צריכה להיכנס לזה, ופחדתי. אז קיבלתי המון מכות בחיים, שדחפו אותי, כי זו הנשמה שלי בעצם, דוחפת אותי לכיוון הרוחניות, קיבלתי, אבל לא הבנתי, לא הבנתי, המון מכות. עד שהבנתי, אחרי הגירושים, זו הייתה מכה מאוד קשה, ושם הבנתי שמשהו אני צריכה לעשות. אני הבנתי כן, פתאום שגם לי יש חלק בכישלון הנישואים שלי. אני כל הזמן האשמתי את הצד השני. פתאום הבנתי שגם לי יש חלק. אמרתי, אם יש לי, כי זוג זה שניים, זה לא יכול להיות שרק אחד. גם לי יש איזשהו חלק. איזה אני לא יודעת. אז אמרתי, אני צריכה ללכת ללמוד, אני צריכה לשנות. לפעם הבאה שזה לא יקרה. אז ככה התחלתי ללמוד, ככה זה משך אותי ללכת ללמוד. זה ההתחלה שלי הייתה. תשמעי, הגוף שלנו הוא מופלא, הנשמה שלנו מופלאה, איך הם נכון. מביאים לנו את הדברים בצורה מדויקת, זה מדהים איך שזה עובד, כל פעם מגלים עוד דברים ודברים חדשים, ואלה שגילו בכלל את העניין של הכתפיים וגב וכל זה, זה נכון. באמת למשל, מופלא, מופלא. כתפיים נועדו לשאת שמחה, אבל אנחנו לוקחים עול על הכתפיים שלנו. לוקחים את כל הצרות של כולם, של הילדים שלנו, של כל העולם, של כל המשפחה, של כל העולם. כתפיים, אז סובלים. נכון. את למעשה אומרת שאת בתחילת השיחה שלנו דיברת על זה
את אמרת, גם אני השגתי לעצמי את הפחתת הכאבים. את יכולה נכון, קצת לספר איך עשית את זה? כן, נכון. אני סבלתי, ודיברת על הבלט, על הדיסק, על כל אלה. כן, כן. כמו שאמרתי, היו לי הרבה מכות בצורת תאונות. תאונה ראשונה שלי הייתה ב-84, שאני התהפכתי לתהום, האוטו החליק וגרתי בירושלים, ובדיוק בירידה, סיבובית, התהפכתי, נפלתי לתהום של 30 מטר, ועפתי החוצה על הגב. וואו. אני בכלל בנס פה, שהיו לי שני תינוקות בבית, אחד בן 4 חודשים, אחד בן 2 שנתיים. פה קיבלתי, היה לי איזה שבר בחזה מההגה ושני שברי פרוצס, זה לא בלתי דיסק, זה שברי פרוצס, הסבירו שזה חלק שמחבר שם בחוליות, וחודש הייתי 100% נכות, ואמרתי, כמו שאמרתי, לא הייתי בכלל ברוחניות, לא הבנתי, לא שאלתי למה זה קרה, לא הבנתי. הייתי בשוק מזה, הדאגות, מה עם התינוקות שלי, עם הילדים, מה יהיה איתי, בכלל לא בראש שלי, למה זה וזה, בכלל לא היה בראש שלי. אבל שם קיבלתי את הפיברומיאלגיה, 84, עוד לא ידעו מה זה, ונתנו לי שנה שלמה לעשות התעמלות הידרותרפיה בהדסה הר הצופים. עברה שנה, וזה הציל אותי. ואמרו לי, זהו, נגמר. חזרתי שם על המרפאות לפרופסור הזה שטיפל בי, ואמרתי לו, אני מבקשת שתמשיך לי את זה, אני צריכה את זה. הוא אומר לי, את לא אמורה להרגיש כאבים. אני הייתי בשוק, אני אומרת לו, סליחה, מה זה פה, אתה קורא לי מהספר? מה זה אני לא אמורה להרגיש כאבים? נראה לך שמשעמם לי לבוא אליך? אני לא בת 80-100 שאני באה לבזבז את הזמן פה. יש לי 2 תינוקות, אני עובדת, אני חייבת לתפקד. אני צריכה, זה העזרה היחידה שלי, ואני צריכה את זה. אני לא יכול לעזור לך. ואחר כך עוד רופאים. די, אמרתי, זהו, נשבר לי, לא רוצה יותר. ואני בכלל, מי שאני קטנה, לא אוהבת תרופות ולא אוהבת רופאים. והחלטתי שאני אטפל בעצמי. והלכתי ללמוד. הלכתי ללמוד. אמ, שנים אחרי זה, הייתה לי עוד מה תאונה. למדת? התחלתי בנומרולוגיה, והנומרולוג אמר לי כבר בשיעור השני, הוא ניתח את התאריך לידה שלי, נולדתי ב10 לחודש, 10 אצבעות, את שומעת? את חייבת ללכת ללמד, לטפל באנשים, יש לך כוח לרפא. האמת שבאמת לפני כן, חודשיים, באמת ריפאתי את עצמי, היה לי איזשהו דלקת ביד, ושכנה שלי לא עזר לי כלום, כל המשחות של הרופאים, שכנה שלי אמרה לי, תשימי את היד, תחשבי ככה וככה וזהו. אני אומרת, למה, את צוחקת עליי? אבל עשיתי את זה. אמרתי, מקסימום, זה לא יעזור. עשיתי את זה, ובסופו של דבר, התרפא אחרי כמה ימים. אני לא הבנתי. וכשהוא אמר לי, אז הבנתי. ובאמת, אחרי זה הלכתי ללמוד רייקי ואילינג והכל, אימון אישי, למדתי, אה, איך זה נקרא? מודעות עצמית. אז מודעות עצמית כלל את ה-NLP, CBT, הכל זה היה בתוך מטריה אחת של מודעות עצמית. למדתי מלא מלא קורסים של מודעות עצמית מהיבטים שונים, והתחלתי לטפל בעצמי. ככה טיפלתי בעצמי באסמה, חזרתי, זרקתי את המשאף, למדתי לנשום, כבר לא ידעתי לנשום, וכל היתר הכאבים, אני לא יכולה להזיז, לא העלמתי את הבלטי דיסק ואת הקרע, אבל אני מזיזה את היד חופשי, כמעט ואין לי כאבים היום. הם חוזרים, באים קלים ולכמה שעות וזהו. אז זאת איכות חיים מאוד טובה. גם פיברומיאלגיה, אני בקושי מרגישה אותה, ברוך השם, ואני לא לוקחת תרופות בכלל. ככה עשיתי את זה, ואני רואה את זה כייעוד שלי, לעזור לנשים שסבלו כמוני. אני יודעת, לא סתם קיבלתי את כל הדברים האלה. ומטפל טוב נכון. זה מטפל שבא משם, שירגיש את זה. כי כשאני למדתי רייקי, עוד לא היה לי את כל הכאבים האלה. עוד לא היה לי את זה. ואולי את האסמה היה לי. אז טיפלתי באמא של חברה, נסענו ברכב, איי, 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 מה כואב לך? יש לי קרע בכתף, עוד חודשיים יש לי ניתוח. אני אומרת, רוצה שאני אעשה לך רייקי? הם אומרים, מה זה? זה רק יעשה טוב. זה אנרגיה, זה לא מזיק. עשיתי לה 20 דקות, בחזרה אמרה לי, יואי, איזה יופי, תעשי לי עוד פעם. עוד 20 דקות, ובבוקר היא מתקשרת והיא מספרת לי, אני צורחת בלילה מכאבים, צורחת ולא נותנת לבעלי לישון, הוא כבר רוצה לזרוק אותי בבית. ולא הבנתי מה היא אומרת. אחרי 20 שנה שלי היה קרע בכתף, אמרתי, וואי וואי, עכשיו אני מבינה את קלמי.
אמרתי, מזל שאין לי בן זוג, אני לבד, אני צורחת, לא מפריעה לאף אחד. אז כשאת עברת את זה, היית שם, את מבינה מה היא אומרת לה? את מבינה? זה לא נכון. כמו שהרופא, לא אמור להיות לך כאבים. זה לא זה. זה לא רק תיאוריה בשבילי. מדהים, מדהים. אז איזה כיף שיש לנו אותך להיפטר מכאבים, ואת יודעת, כמו שאת אומרת, כשאת היית שם, יש איזו בדיחה, אני חייבת לספר אותה, על הרשלה ששבר את הרגל, והוא אמר, רק מי ששבר את הרגל יבוא לבקר אותי, כי ככה הוא מבין אותי טוב. אז אז בדיוק היום, אני רוצה לספר היום, פגשתי חב"דניק אחד, ודיברנו וזה, אז הוא אומר לי, את צודקת, תקשיבי, היה רב אחד, שהיו באים אליו, מספרים לו את הבעיות, והוא היה עוזר להם, ונפטר. ופעם אחת בא מישהו, והוא עם בעיה, הוא אמר לה, אני לא יודע לעזור לך. לא הייתי שם, אני לא יודע לעזור לך. הוא הפסיק להירפא, לעזור לאנשים הרב הזה. אחרי שהוא הרגיש את מה שהוא הרגיש, הוא חזר ללא, הוא אומר, עכשיו, הוא אומר לו, למה לא יכולת אז? הוא אומר, כי לא הרגשתי את זה. עכשיו אני הרגשתי, עכשיו אני יכול לעזור לך. ממש בדיוק היום היה. אז יופי, אבל את יודעת, בסופו של דבר אנחנו עוזרים, ואת עוזרת לכולם, גם אם את לא הרגשת, ושלא תרגישי כדי ברוך לעזור השם. לאחרים. אז איך את מסכמת את החשיבות של ההקשבה והזיהוי למסרים של הכאבים הכרוניים האלה בהקשר של איכות החיים, של הגאולה אוקיי. האישית, של הגוף כשאנחנו, האישי? כן, כשאנחנו מטפלים בכאבים שלנו, אם נבין את הכאב, נבין שהכאב אומר לנו משהו, ונלך לבדוק מה זה, ונטפל בזה, נרגיש טוב, נכון? לא נסבול מכאבים. כשאנחנו סובלים בכאבים, אנחנו שקועים בכאב. לא מעניין אותנו כלום. כי אין לנו, אנחנו לא פנויים. הנשמה שלנו לא פנויה לשום דבר. כשאנחנו מתפנים מהכאב, אנחנו יכולים ללמוד, אנחנו מתפתחים. דרך אגב, גם הכאב מושך אותנו ללמוד ולהתפתח. ואז אנחנו נכון. לומדים, מתפתחים, ואז גם נוכל לתת את המתנה שלנו, כמו שאני נותנת את המתנה שלי, ושאת נותנת את המתנה שלך. כשכולנו נותנים את המתנה שלנו לעולם, אז כל אחד ככה יוכל לתת את המתנה שלו. ברגע שהוא מתחבר לעצמו, לנשמה שלו, הוא גם יבין מה הייעוד שלו, ומה הוא בא לעשות פה. ואז איזה יופי. יהיה לנו עולם יותר טוב. כן, לגמרי. אז כמו שאמרת נאוה, היקום והגוף שלנו מדברים איתנו כל הזמן. כל הזמן. השאלה, האם אנחנו מקשיבים? ומי נכון, שבוחר להקשיב ולחקור וליישם את המסקנות, ידבר עם הגוף בלי הצורך בשעון המעורר הזה. ועל נכון, זה אפשר יהיה לומר, ובא לציון גואל, בהיבט הפרטי, האישי, הגופני, והכוללני אפילו. אז נכון. כי תודה רבה כשאנחנו לך, עוזרים נאוה. לעצמנו ולאחרים, אנחנו עוזרים לכל העולם. איזה יופי זה. כל תודה הסביבה רבה, שלנו. נאוה. תודה על הרעיון תודה הנפלא רבה, הזה. תודה רבה שהערכת אותי, ובכיף. וערב טוב.